אחרי ההרצאה של דן, הייתי צריכה לקום וללכת הביתה. כי זו באמת הייתה הרצאה יוצאת מהכלל, וכמי שמכירה גם קצת את ברנר, בכלל לא חשבתי על הכיוון הזה, ואני מאוד שמחתי לשמוע את זה. עכשיו אני הולכת להרצות הרצאה היסטורית, לא הרצאה ספרותית. אני לא אנתח יצירה ספרותית, אלא אני אעסוק בשאלה של ברנר בין היידיש והעברית, ותכף תראו את זה. בדמיון הספרותי של חניכי ארץ ישראל נחקקה דמותו של ברנר, מחולל כתב העת המעורר, כך: לאחר מהפכת 1905 הכושלת, הפוגרומים והדיכוי של התנועות הדמוקרטיות ברוסיה, נתערערו כל אושיות הקיום של ספרות עברית בגולה, וכתבי העת העבריים נסגרו בזה אחר זה. אז יצא קול אמיץ ומתריס מלונדון הערפילית והרחוקה ממוקדי התרבות העברית, ואותו קול הכריז, אני מצטטת, שאין אנו יכולים לבלי לכתוב עברית, מפני שהניצוץ האלוהי אשר בתוכנו יוצא מאליו רק בשלהבת זו, מפני שזיג זה אינו מתלבא, אינו מתגשם במלואו, אלא בשפה זו ולא בשפה אחרת. אכן, זה סוף ציטוט, אכן הספרות העברית שרויה במשבר, וספק אם יש לה תקווה, אך אין להשלים עם חדלונה. ציטוט, אחרונים נשאר על החומה. פתוס נלהב זה דיבר אל ליבם של דורות חניכי תנועות הנוער בארץ ובגולה, שהפכו את הפסוק האחרון לסיסמה, אותה תלו על קירות מועדוניהם, צד בצד עם שנית מסדה לא תיפול. ספק אם המצטטים ידעו שמשפט זה איננו מתייחס לארץ ישראל, ואפילו לא לציונות, אלא לשפה העברית ולספרותה, ושהוא נאמר בהתרסה כנגד השפה האחרת, השפה הבלולה, החביבה, שפת אמותינו אשר בפינו. ההרצאה שלי היום תדון ביחסי הגומלין בין שפה, תרבות ופוליטיקה, או במילים אחרות בין עברית, יידיש, ציונות, טריטוריאליזם, שפה מדוברת או שפת תרבות. המחויבות הקיצונית הזאת של ברנר לעברית ששמענו אותה זה עתה, באה לכלל ביטוי דווקא בתקופה שבה נטש את הציונות, והרבה לכתוב ולהטיף בזכות הטריטוריאליזם. ברנר הפריד בין הזיקה לתרבות ולשפה לבין הזיקה לארץ, ולא ראה את האחת תלויה בשנייה. לשווא הטיף לו מוסר הפובליציסט יעקב רבינוביץ'. שונא אני את אלה החפצים בארץ היסטורית ולא בשפה היסטורית, אך גם על אלה אני כועס, המסורים לשפה ומסיחים את דעתם מהארץ. רבינוביץ' גרס שאין תקווה לשפות יהודיות ברוסיה, לא לעברית ואף לא ליידיש, כי כוח המשיכה של שפת המדינה עתיד לגבור על השאיפות לקיים ייחודיות תרבותית יהודית כזו או אחרת. ציטטה, חורבות מקדשנו הולכות ונהרסות כלה, ורק פינה אחת שבעולם עברי הולך ונבנה, ארץ ישראל, טען רבינוביץ'. הילד היהודי גדול מכוחך ומכוחי, הודיע לברנר. ההפרדה שעשה ברנר בין יחסו לשפה העברית לבין יחסו לציונות ולארץ ישראל, מפנה זרקור לשניות ולדו-ערכיות שהייתה רווחת באותן השנים בגולה
בין היחס לספרות ולשפה לבין תפיסות פוליטיות. הזיקה של ברנר לעברית נשארה מעוגנת בתפיסה תרבותית. הוא לא הכיר בקשר מחויב מציאות בין שפה ותרבות מזה ותפיסה פוליטית מזה. המחויבות היציבה והמתמדת שלו הייתה לספרות העברית. אשר לציונות, הוא ידע תנודות ביחס אליה, לעתים חסיד, לעתים חסיד ספקן, ולעתים ספקן שאיננו חסיד. בהגדרה כוללנית וגסה, דומה שברנר ראה את עצמו כפטריוט של העם היהודי. יהודי לאומי לפי תפיסתו. זה לא מחייב דווקא ציונות. במפנה המאה ה-20 הופיעו במזרח אירופה שתי ספרויות לאומיות יהודיות. הספרות העברית המודרנית והספרות היידית. דומה שיש להבין הופעה זו על רקע ההיחשפות הגוברת של יהודים לספרויות העמים, בעיקר בגרמנית וברוסית, ועל רקע הופעת שכבת אינטליגנציה יהודית, למעשה פולו-אינטליגנציה, כלומר אינטליגנציה למחצה, שלא זכתה להשכלה מסודרת והייתה אוטודידקטית. היא התייחדה בצמאון האדיר שלה לספרות, לקריאה, לחוויות רגשיות ואינטלקטואליות, באמצעות המילה הכתובה. מעמד זה שחצי אינטליגנטים היה בסיס לתנועות חברתיות ופוליטיות ברחוב היהודי. ממנו באה המנהיגות וחלק נכבד מהפעילים. הוא גם היה הצרכן העיקרי של התרבות הלאומית בשתי השפות, עברית ויידיש. שתי הספרויות היהודיות צמחו כמעט במקביל במפנה המאה. רוב היוצרים כתבו בשתי השפות, מנדל, י"ל פרץ ושלום עליכם. שלושת הקלאסיקונים של היידיש גם שאפו להבטיח את מקומם בקנון העברי. מנדל שכתב את הטרילוגיה שלו מיידיש לעברית, ואחר כך חזר ועיצב את הטרילוגיה, את הכרכים ביידיש על פי הנוסח שלהם בעברית. יוצר הנוסח, כך כינה ביאליק את מנדלה, שגיבש שפה עברית גמישה המשתמשת ברבדים של שפת המשנה והתלמוד, ושחרר אותה מן המליצה המקראית הכובלת שאפיינה את הספרות העברית במאה ה-19. במקביל צמחו כנפיים ליידיש, משפת דיבור שכונתה בזלזול ז'רגון, היא הייתה לשפה של משכילים. הופיעו סופרים ביידיש שנשאו את עיניהם ליצירת קורפוס ספרותי עילי בשפת העם. לטענת ברל כצנלסון, עד שלהי המאה ה-19 גם הציונים תמכו בפיתוח תרבות היידיש, מתוך הנחה שאלה קניינים תרבותיים לאומיים שמן הראוי לטפח אותם. אך עד מהרה הופיעו מפלגות שחזו תמונות עתיד שונות לעם היהודי ופילגו גם את עולם התרבות. התנועה הציונית שחזתה התפוררות ושבר של החיים היהודים בגולה ומעבר מרכז הכובד לארץ ישראל, ותנועות כמו הבונד, האס-אס, ציונים סוציאליסטים טריטוריאליסטים, או האוטונומיסטים שהאמינו שיקומו קהילות יהודיות שוות זכויות בגולה, שישמרו על ייחוד לאומי. בהיות היידיש שפת הדיבור הרווחת בפי היהודים, אולי יש פה מים. תודה. היידיש שימשה טיעון מרכזי בתביעה לאוטונומיה תרבותית שתינתן במדינותיהם בגולה. העברית לא יכלה לשחק במגרש הזה כי הייתה שפת קודש, או שפת הספרות והכתיבה למי שיצאו מתחום הדעת,
אבל היא לא הייתה שפת דיבור. התחרות בין היידיש והעברית, שתלך ותעצים, ככל שהיידישיסטים יתבעו ליידיש מעמד של שפת תרבות שוות ערך לעברית, כבר החלה, אך עדיין הייתה בחיתוליה. סופרים ומשוררים כתבו בשתי השפות. בודדים, כדוגמת אחד העם או יוסף קלויזנר, היו אברהיסטים קנאים, וכן גם היו כמה יידישיסטים קנאים. אך במרחב שבין שני הכתבים היו רוב רובם של היוצרים. כל הדיונים האלה התקיימו בגולה. שם היו מוקדי התרבות בעברית וביידיש. ארץ ישראל מילאה עדיין תפקיד שולי בדיונים האלה. ברנר תמיד כתב דברי ספרות בעברית. לעומת זאת, שפת הדיבור שלו הייתה יידיש. לפני מלחמת העולם הראשונה, עברית כשפת דיבור הייתה קיימת במידה מאוד מוגבלת. רק בארץ ישראל היא רכשה לה לאט לאט מעמד, בעיקר בקרב בני הדור הצעיר חניכי הארץ. העולים הבוגרים דיברו ביניהם יידיש, וגם באירועים ציבוריים, אפילו מועצות הפועל הצעיר, מפלגה שחרתה את העברית על דגלה, התקיימו בראשיתן ביידיש, כי רוב החברים לא ידעו עברית. האתגר של עיצוב עברית כשפת דיאלוג בספרות, עמד לפני ברנר מראשית יצירתו. דוגמה בולטת לכך הוא המחזה שלו מעבר לגבולין, שהוא בעצם תרגום של דיאלוגים שהתרחשו ביידיש לעברית שהוא מעולם לא דיבר בה. יחסו העמוק האינטואיטיבי לעברית לא מנע מברנר מלכתוב עבור הבונד פמפלטים וסיפורים תעמולתיים שנועדו להפיץ את הסוציאליזם והתודעה המעמדית בקרב ההמונים היהודים. ברנר הפריד הפרדה חדה למדי בין התחום שייחד לעברית וליידיש. מה ששייך לספרות היפה, עברית. מה ששייך לתעמולה פוליטית, יידיש. את כישרונו היצירתי הוא מייחד לעברית, ואילו ליידיש הוא מותיר את מה שאיננו לגביו מעשה יצירה. לכן הוא לא מהסס לערוך ולשכתב ולתרגם דברים ביידיש. אך ציטטה בת קול מהר חורב, הוא שומע רק בעברית. תפיסה זו של חלוקת הפונקציות בין שתי השפות נשמרה על ידו כנראה עד ימי לונדון. תקופת לונדון 1904-1908 חושפת את הדו-ערכיות ואת הניואנסים ביחסו של ברנר לשתי השפות. מצד אחד הוא עושה כל שביכולתו למהר ולכתוב מחדש את מסביב לנקודה שעבד לו פעמיים. זה היה הרומן שבו הנאמנות לעברית מוצגת כנאמנות לנשמת הסופר לקול הפנימי שלו. מצד שני הוא כותב וגם מתרגם מאמרים עבור כתבי עת ביידיש, כולל כאלה שדעותיהם היו רחוקות מאוד מהשקפתו. לביאליק הוא הסביר שמדובר לא בעבודה ספרותית ולכן אין נשמתו נפגמת. ואני מצטטת, כי אף שנזכרתי בלחם, זאת אומרת בשביל פרנסה, אך הן לא איתי את העת שלי אני נותן להם, אלא את ידי. אך לא עבר חודש והוא כבר מתלונן בפניו שהעבודה בעיתון היידי גוזלת את רוח הקודש שבי, כי הוא מותש מהעבודה הקשה ואין לו זמן לכתיבה בעברית. והוא גם נגרר לכתיבת מאמרים מקוריים ורציניים ביידיש, וקו התיחום שהציב בין העברית והיידיש נעשה פחות מובהק, אם כי אין המדובר בספרות יפה. הזרמים העממיים של התנועה הציונית לא היססו להשתמש ביידיש לצורך הפצת תעמולה ושכנוע המונים, בדיוק כפי שנהג הבונד. ברנר תרגם ליידיש ואיבד באופן חופשי את החוברת של ולדימיר ז'בוטינסקי, שנקראה ביידיש
פרווז וילמיר דווקא ארץ ישראל, ונית גלת הטריטוריה אין ולטריין. וחתם עליה בשם יוד מחבר. הוא תרגם ליידיש את סיפורו של גרשון שופמן, אחרי הרעש, שנקרא ביידיש נוחם פוגרום. וגם פרסם מאמרים בכתב העת יידישר קמפר. כל אלה לא נראו לברנר כחציית הקו המפריד בין סוג הכתיבה שהוא מייחד לעברית וליידיש. שנת 1906 הייתה שנת המשבר של העברית. סופרים התקשו להתפרנס מכתיבה בעברית והתנדדו בין שתי השפות. פרס הירשביין התנדנד ועבר לכתוב ביידיש. זלמן שניאור התלבט. זין יהודה נוחי עבר לכתוב ביידיש וכמוהו גם יהודה ברקוביץ'. כאשר ברנר נזף בו על שעבר למחנה הז'רגוניסטים, ענה לו ברקוביץ' שלא עבר לחלוטין, הוא כותב בשתי השפות. כותב אני גם בז'רגונית, הסביר לו, מפני הדחק וגם מפני אלו ואלו דברי אלוהים חיים. דומה שברנר התקשה להשיב על טיעון זה, כי גם הוא החזיק בדעה דומה. תגובה זו מצביעה על הדו-לשוניות של סופרי העברית באותה תקופה, ועל היעדר קו מפריד ברור בין שתי הספרויות. בדפי המעורר אי אפשר למצוא דברים חד משמעיים בזכות היידיש או בדמותה, אך העדיפות היא חד משמעית לעברית כשפת התרבות, תפיסה שהייתה עיקר המודל לברנר. אחר לחלוטין היה יחסו של ברנר לעברית כשפה מדוברת. ברנר דיבר יידיש, חשב יידיש וכאמור גם כתב יידיש. בהשוואה למה שהוא כתב בעברית, הוא לא כתב הרבה ביידיש וגם לא דברים רבי ערך. אך כתיבה לחוד ודיבור לחוד. בחיי יום יום יהודי נזקק ליידיש, שפת האם החמה והאהובה, הגמישה והרכה. הדימוי של העברית, כגברית, נוקשה, שאיננה מתמסרת לאוהביה, לעומת היידיש הנשית והאימהית. יצחק טבנקין לימים הסביר אותו כנובע מכך שהביקורת המרה והמייסרת על החברה היהודית בגולן נכתבה בעברית, ואילו הנוסטלגיה הרכה והסלחנית נכתבה ביידיש. ספק אם זה באמת נבע מהבדל מהותי בתכנים של היצירות בשתי השפות. מה שבאמת יצר לעברית את הדימוי של גבריות נוקשה, היה הקושי האובייקטיבי להתבטא בעברית, כי שפת דיבור עברית לא הייתה קיימת עדיין. לכך נוספה נוקשותה של העברה הספרדית, לעומת הרכות של זו האשכנזית. הדיבור העברי נשמע בפי אנשים מלאכותי. אני מצטטת, היה רושם שהאנשים אלה הולכים על קביים, שהם ממלאים את פיהם חצץ. עוד שנים רבות אחר כך, התייחס ברל כצנלסון לקשיי הביטוי בעברית באומרו, אין לי יום שאינני נאבק עם מילה בעברית שאינני יודע הוראתה, ועם מילה לעוזית שאיני יודע תרגומה לעברית. ברנר לא היה חסיד של הדיבור בעברית. בעוד שהכתיבה בעברית הייתה טבעית לו, הדיבור בעברית היה לו זר ומוזר. הוא לא ייחס ערך סגולי לדיבור בעברית מגומגמת שעה שאפשר לדבר ביידיש סוחפת עשירה בניבים ובכלי ביטוי. מכאן נבעה התנגדותו גם להוראת עברית בעברית. כאשר הציע לו ראובן בריינין לסדר לו משרת הוראה בעברית בלונדון, ברנר דחה את ההצעה והעדיף לעבוד עבודה פיזית מתישה כסדר דפוס. הנה ככן, ברנר מצא לעצמו היתר עסקה
לעבוד בעיתוני יידיש ולתרגם ברושורות של אנרכיסטים ואחרים ליידיש שהדעות שנאמרו בהם היו רחוקות מאוד מדעתו, וזאת מטעמי פרנסה, אך לא התיר לעצמו ללמד עברית אפילו בנימוק זה עצמו. עמדתו כנגד הדיבור בעברית הביאה להתנגשויות בינו לבין מורים לעברית בלונדון, מה שכונה חוג עברייה. כאשר הם היו פונים אליו בעברית, הוא היה עונה להם ביידיש. אותם מורים היו חלק מן הקבוצה שתמכה בהקמת המעורר, ובלעדי תמיכתם ספק אם העיתון היה קם. דוברי העברית היו החלק הפעיל בציבור חובבי שפת עבר בכל קהילה. הייתה להם משימה קונקרטית, להנחיל את השפה לדור הצעיר, על מנת להבטיח את קיומו של ציבור קוראים לספרות עברית. זו הייתה תנועה של מורים שבהתלהבותם ומסירותם הדביקו את תלמידיהם באהבת העברית. עד מלחמת העולם הראשונה זו הייתה תנועה קטנה של משוגעים לדבר. ברנר חש כלפי העברית את אי הנוחות שאדם שהוא בן בית בשפה אחת חש כאשר ניטל ממנו כלי הביטוי שלו והוא נדרש לדבר דיבור מגומגם בשפה שהיא זרה לו. יותר מזה, דומה שההחלטה לדבר עברית נתקשרה אצלו עם ארץ ישראל. אין היגיון לדבר עברית בגולה. יחסו של ברנר לעברית המדוברת היה תלוי ביחסו לארץ ישראל. בסתיו 1906, כאשר לרגע עלייה לארץ נראתה לו כאפשרות קונקרטית, הוא שינה את יחסו לדיבור בעברית. אחד מחברי פועלי ציון בלונדון סיפר שזה שבועות אחדים שברנר אינו מדבר לחברינו בשפה אחרת מלבד עברית. כדי להעביר את השינוי המהפכני שחל, הוא הזכיר למחותיו, כידוע לך, לא האמין ברנר בתחיית השפה בדיבור. את חרדתו באשר ליכולתו לשלוט בשפה, ברנר מסגיר במכתב שכתב למנחם גנסין, אחיו של אורי ניסן, שנמצא אז בארץ, ובו הוא שואל אם מדברים ביניכם רק עברית ובאיזו הברה. סוגיית העברה הספרדית הייתה גם כגורם מרתיע. זה היה חידוש שיהודי מזרח אירופה התקשו בו. הסיפורים הארץ ישראלים של ברנר מגלים את חוסר הפמיליאריות עם העברה החדשה ואת תחושת פחיתות המעמד שחשו מי שהיו מורים ומשכילים בגולה כשנדרשו להסתגל לעברה הספרדית בארץ. ידיעת העברית כשפת דיבור, כפי שכבר אמרתי, לא הייתה משותפת לכל אנשי העלייה השנייה בטרם עלייתה. אמנם בן גוריון התעקש לדבר עברית מאז שהיה נער בפלורנס, אך ברל כצנלסון העיד על עצמו שבתקופתו הטריטוריאליסטית היה קרוב מאוד ליידיש. חשבתי את היידיש בתור גורם חיובי בחיי העם. אשר לדיבור בעברית, ראיתי את הדיבור בעברית כדבר לא טבעי. כשברל הגיע לארץ, הוא לא ידע לבנות משפט טבעי בעברית. הוא גזר על עצמו שתיקה במשך 10 ימים עד שלמד לדבר עברית. הקושי של עולי העלייה השנייה להשתלט על הדיבור העברי היה תופעה רווחת. רוב רובם של הגברים ידעו קרוא וכתוב בעברית מהחדר. הנשים שלא למדו בחדר ידעו פחות. לדבר ידעו מעטים. רק עם הקמת רשת בתי ספר עבריים בגולה בין 2 מלחמות עולם, נוצר גשר בין השפה המדוברת והשפה הכתובה. ממרחק הזמן, ועידת צ'רנוביץ בשנת 1908, שהכריזה על היידיש כשפה לאומית של העם היהודי, והודיעה שהעברית היא עניינו הפרטי של כל יוצר, נראית כרגע מכונן בהיסטוריה של יחסי שתי השפות והספרויות. גלי ההדף שיצרה בדמות הפולמוסים בעיתונות, שהלכו ונמשכו ויצרו רבדים של קנאות ואיבה, היא שגרמה לכיתוב הקשה בין שני המחנות.
בתקופה כה אידיאולוגית, שבה שכבת המתעניינים בפוליטיקה ובפוליטיקה של התרבות הלכה והתרחבה, היה הוויכוח בשתי השפות לאחת הנושאים המרכזיים בתמונות העתיד השנויות במחלוקת בין ארץ ישראל והגולה. ברנר נמנע בעקביות מלהתגייס למאבק ההבראיסטים נגד היידישיסטים. הוא דחה בחריפות את העמדות היידישיסטיות הקיצוניות שטבעו ליידיש מעמד הבכורה בתור השפה הלאומית. ציטוט: אין שפה לאומית פוריה במלוא המובן מבלי מסורות עתיקות נבחרות ושורשים עמוקים בנשמת האומה ורכוש לאומי שנצבר מן הדורות הקודמים. חיי הרוח שלנו נתגלמו יותר מ-50 דורות בזו השפה הבלתי מדוברת. סוף ציטוט. היידיש יש לה הווה, אך היא איננה מתקשרת לעבר היהודי, וספק אם יש לה עתיד. אך שתי השפות הן שפות הלאום היהודי. אסור לזלזל ביצירתיות ביידיש וגם לא ביצירתיות בעברית. ההאחזות של ברנר בשתי השפות ביטאה את תחושת החרדה הקיומית שלו. הקיום על בלימה של העם היהודי בארצו, אתם זוכרים את הטיפה שתלויה על בלימה מכאן ומכאן, מחייבים לדבוק בשתי השפות, לחנך את הילדים בגולה לקרוא ספרות ועיתונות יידיש וגם ללמד אותם עברית כדי שיכירו תנ"ך וספרות. ואילו בארץ ישראל, אמר ברנר, יש ליצור ספרות חיה אירופית בעברית, להבדיל מספרות מסורתית, ולתרגם לעברית את כל הטוב שביצירות העמים. הוא לא היה מוכן לבחור בין שתי השפות, אני מצטטת, כל זמן שנהיה מה שהיננו. מצד שני, הוא סלד מהניסיון של יידישיסטים קיצוניים לנתק בין היידיש והמסורת היהודית על ידי החלפת האותיות המרובעות באותיות לטיניות. התקופה הארץ ישראלית, ואני כבר מסיימת, בחייו של ברנר הביאה לתמורה מסוימת ביחסו ליידיש כשפה מדוברת. גם עתה הוא לא האמין באפשרות ובצורך לתבוע מהמוני העם היהודי בגולה לדבר עברית. אך הוא גם הבחין כמה מעטים המבוגרים בארץ המדברים עברית. אך כעת הוא האמין שלעברית כשפת דיבור נועד עתיד בארץ. בית הספר העברי עתיד לגדל ילדים דוברי עברית. אני מצטטת, שפה אשר ביאליק לה לעת זקנתה, וגם עשרות אלפי ילדים מתחנכים בה לעת זקנתה, לא מות תמות. אני מדלגת, הקנאות שהתגלתה משני צידי המתרס הלשוני לא הייתה לרוחו. הוא הכחיש נמרצות את טענות היידישיסטים שבארץ רדפו את העיתונים ביידיש. אך מצד שני, הוא מחה כנגד כל ניסיון לפגוע בדוברי יידיש בארץ. התייצבותו של ברנר כנגד מלחמת השפות היהודיות ביטאה תפיסה אחדותית של העם היהודי בגולה ובארץ, המחייבת נצירת כוחות והימנעות ממאבקים פנימיים אשר פוגעים בחיוניות האומה. ברנר ראה לנגד עיניו מיליוני יהודים במזרח אירופה ובארצות הברית ששפת הדיבור שלהם יידיש. מצד שני, הוא ראה ביידיש ביטוי לזהות יהודית ואמצעי לשימורה בתקופה של התבוללות והגירה שפורמות את חישוקי היחד היהודי. עד מותו לא היה בטוח בעתידו של הפרויקט הציוני בארץ. אם בשל ספקותיו של היהודים להשתנות מה שהוא הגדיר, איך נהיה אנו ללא אנו, ואם משום החרדה הקיומית מהערבים שליוותה אותו בארץ. הוא לא ראה הבדל מהותי בין היישוב בארץ ויישובי יהודים אחרים בגולה. כל עוד המציאות בארץ לא תשתנה והיהודים אינם עומדים ברשות עצמם, גם כאן אותה גלות. לפיכך, מלחמת שפות היהודים נתפסה בעיניו כביטול זמן ובזבוז כוחות נפש. בעיניו הייתה חשיבות רבה יותר
להקמת יישוב החי על עבודתו, מאשר לכך שבתל אביב ידברו בעברית. כיום בעידן ההתפייסות והפתיחות הרב-תרבותית, מן הראוי שברנר ייזכר לא רק בזכות קריאת המעורר "אחרונים נשאר אל החומה", אלא גם בזכות היותו חסיד של שתי ספרויות היהודים. תודה רבה. אני שמחה לחתום את יום העיון המרתק הזה על ברנר עם שתי הרצאות מרתקות. יש אולי שאלה לדן, לאניטה. אם לא, נחתום ונסכם שאני כמובן מודה לאבנר על הארגון המופלא, לכל המשתתפים. אני כל כך שמחה שהאקדמיה חוזרת לחיים, שבכלל החיים חוזרים לחיים. מה אמרת דן? לחיות. כל זמן שאנחנו חיים צריכים לחיות, גם לשחק. ואני רוצה להודות לצוות האקדמיה, לסימה, לזיווה, לאביבה, למיכאל, לכל מי שהיה שותף. תודה ליוסף קפלן, חבר האקדמיה, שהיה ראש החטיבה למדעי הרוח עד לפני זמן קצר, ותרם לכל הפעילויות האלה כאן. תודה לכולכם.